פרופסור נחמן אש, שלום, בוקר טוב אדוני. שלום, בוקר טוב. פרופסור אש, למרות שלפני החגים היה נדמה שאנחנו באיזושהי דעיכה של הגל, נדמה שהימים האחרונים די מבססים את העובדה שישראל לא מצליחה להוריד את מקדם ההדבקה. טוב, דווקא האמת שמקדם ההדבקה בימים האחרונים הוא מתחת לאחד. הבעיה היא שאנחנו לא יודעים אם זה באמת אמיתי או שזה תוצאה של חג ואנשים פחות נבדקים. לכן אנחנו מסתכלים על זה מאוד בזהירות. וגם מספר החולים קשה לא יורד. למעשה הוא נשאר בימים האחרונים די קבוע ברמה גבוהה של סביב ה-700. ולכן אנחנו באמת לא יודעים לאן אנחנו הולכים. אני מקווה שהכיוון הוא טוב, אבל אנחנו לא יודעים להגיד את זה. בהינתן המצב הזה, שאתה אומר שאתה מקווה אבל לא יודע, זה הגיוני שקבינט הקורונה לא מתכנס, והוא לא מתכנס כנראה כי ראש הממשלה ושרי קבינט הקורונה לא רוצים לשמוע בעצתכם ואולי גם להגביל התקהלויות? תראי, אנחנו בדיונים יומיומיים עם ראש הממשלה סביב הקורונה, וכאשר יש דברים שרוצים לעלות לקבינט אז הם עולים. בימים האחרונים היו מספר דברים שעלו למשאל בקרב הקבינט, אבל נכון, לא הייתה התכנסות. אני גם לא יודע אם זה תוצאה של החגים, ואנחנו חושבים שכן צריך אחרי התקופה הזאת ולקראת תחילת שנת הלימודים, או חזרת הלימודים, אז צריך, אני חושב, גם התכנסות של הקבינט כדי לדון במצב. ובהנחה שהוא מתכנס, צריך צעדים נוספים. מה הייתה ההמלצה שלך ערב חג שני? מה ההמלצות שלכם? תראי, אני חושב שבסטטוס הנוכחי של התחלואה, וכמו שציינתי קודם, שאנחנו לא ברור לנו לאן הולכים, ועדיין היא גבוהה, וחוזרים הלימודים, אני חוזר לבקשתנו לצמצם את ההתקהלויות. זה אחד הצעדים שבעיניי צריך לשקול אותו שוב. הקבינט צריך לשבת, לדון ולחשוב האם זה צעד נכון לעשות אותו עכשיו. אנחנו נמליץ על כך אם הוא יתכנס. כשאתה אומר הגבלת התקהלויות, למה הכוונה? אנחנו מדברים גם על אירועים, חתונות וכולי, על מגרשי כדורגל. זאת אומרת, מה היית מצמצם עכשיו? כן, הייתי מצמצם את ההתקהלויות הגדולות, בעיקר האירועים ההמוניים ביניהם, מגרשי הכדורגל ודברים אחרים, וגם בחתונות כבר יש הגבלות. אנחנו רוצים להתאים את ההגבלות שיש בחתונות למצבים אחרים שבהם יש התקהלויות המוניות. אנחנו מדברים על זה שבמתחם סגור לא יהיו מעל 400, במתחם פתוח לא יהיו מעל 500, אם התחלואה לא תרד, אני חושב שצריך לחזור לצעדים האלה. זאת אומרת, כרגע ישראל מתעלמת מהמצב, ממשלת ישראל מתעלמת מהמצב כמו שהוא. Yeah, אני לא חושב שהיא מתעלמת. יש הרבה צעדים שנעשים ויש הרבה חשיבה. יש אבל אמירה מאוד ברורה של הממשלה שהמשק רוצים שהוא יישאר פתוח, שמערכת החינוך תהיה פתוחה, שהתלמידים ילמדו ככל שניתן בצורה פרונטלית, זה ההנחיה של הממשלה, זאת ההחלטה שלה, ולפי זה פועלים. אבל יש הרבה צעדים של הבדיקות המהירות, של התו הירוק, אכיפה שנעשית, יש הרבה פעילות שנעשית כדי לנסות בתנאים האלה להתמודד עם התחלואה. פרופסור אש, ראינו את ניסיון העבר, ניסיון העבר שלפני שבוע וחצי, כן, הבדיקות המהירות במערכת החינוך. אתה מאמין בפרויקט הזה? אתה מאמין בהצגת בדיקות מהירות גם אחרי החג וגם הפרויקט שאותו רוצים להנחיל אחרי הפיילוט הכיתה הירוקה? יש לזה עתיד? תראי, אני חושב שלבדיקות המהירות יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, בכך שהן זמינות, זולות, ולכן אפשר לעשות הרבה בדיקות. יש להן חסרונות ברגישות, אבל שימוש נרחב ונכון בהן הוא בהחלט חלק מהכלים שאנחנו יכולים להשתמש, בעיקר לנוכח זה שהכל פתוח. אין לנו הרבה אמצעים במצב הזה, והרבה בדיקות זה אחד הצעדים. אני חושב שהניסיון שהיה לנו במערכת החינוך בתחילת השנה הראה שזה אפשרי, הוא עלה על הרבה מאומתים ומנע מהם להגיע לבית הספר. ואותו דבר יכול לקרות בחזרה עכשיו, כך שזה מה שנעשה. כן, השאלה אם אנחנו מוכנים לזה, כי שרת החינוך למשל, פרופסור אש, רוצה להכיל את סיפור הכיתה הירוקה כבר מיד אחרי סוכות, זה בעיניך לגיטימי?
זה לגיטימי לרצות. אני חושב שהרבה יותר נכון לעשות זה כפיילוט, וזה מה שאנחנו לוחצים שיהיה. זה גם מה שמסוכם כרגע, שנעשה שבועיים של פיילוט. הכיתה הירוקה זה אומר שאנחנו מקום לשלוח את הילדים לבידוד, אחרי שהיה שם מאומת בכיתה, אנחנו עושים להם הרבה בדיקות. אנחנו רוצים לוודא שזה באמת עולה על מספר, על המאומתים שהתגלו, ולא מייצר יותר הדבקות. לנו עדיין כמערכת הבריאות חשוב לצמצם את ההדבקות גם בקרב הילדים ובכלל. ולכן אנחנו רוצים לעשות את זה באחריות ובזהירות. והפיילוט נועד לשם כך. זאת אומרת, מוקדם לעשות את זה מיד אחרי החגים. נכון, אנחנו חושבים שללכת מיד בצורה רחבה, בלי שבדקנו שזה באמת עובד כמו שצריך, זה יכול להוביל להרבה הדבקות, ויהיה זה הרבה יותר נזק מאשר תועלת. התועלת של לצמצם בידודים, בסוף תעלה לנו בהרבה מאומתים שיצטרכו להיות מבודדים. אז בוא נבדוק את זה, נראה שזה עובד, זה בסך הכל שבועיים, נעשה את זה באחריות ונוכל להתקדם כזה. כן, טוב, מילה או שתיים על מה שקורה בבתי החולים. אנחנו שומעים יותר ויותר גם מפרופסור רב, שתכף נדבר איתה, על מצוקה. לא רק שאין מספיק אולי מכונות אקמו, אין מספיק צוותים רפואיים. אתה לא חושש שזה יגיע למצב שצוותים רפואיים, זה כבר מגיע, יצטרכו לבקר את מי להציל? תראי, המצוקה היא בעיקר באמת של צוותים רפואיים, וזה לא סתם צוותים רפואיים, זה צוותי טיפול נמרץ. אנחנו הוספנו לאורך השנה האחרונה הרבה מאוד כוח אדם טיפול נמרץ, בעיקר אחיות, והכשרנו אותם גם לטפל בחולים מונשמים וגם בחולי אקמו, אבל בסוף יש גבול לכמה צוותים יש, ואנחנו נמצאים במצב באמת שאנחנו על הקצה בעניין הזה. עדיין מוצאים מקום לכולם, אבל אם המספרים יעלו, אז יצטרכו לקבל החלטות קשות. אנחנו לא רוצים להגיע לשם, ולכן חשוב להתחסן. חוזרים לדבר הזה. התחלואה היום היא בעיקר שלא מחוסנים, התחלואה הקשה היא בעיקר שלא מחוסנים. הם מעמיסים על יחידות טיפול נמרץ, על בתי החולים. אנחנו מטפלים באמת במסירות בכל אחד ואחת, אבל אם המספרים יעלו, יהיה קשה להמשיך במצב הזה. אגב, מה המספרים של היום? כמה חולים קשה יש בבתי החולים? היום המספר האחרון שראיתי היה 712, אם אני לא טועה. אנחנו מעל ה-700, נמצאים באזור הזה כבר כמה ימים טובים, וזה מספר גבוה, ובעיקר מה שמטריד זה מספר חולי האקמו שנמצא היום 39, או סביב ה-39-40, זה ממש קרוב מאוד לגבול היכולת שלנו. וואו. כן, פרופסור אדלר. נחמן, אנחנו קוראים את התחזיות בגלל של ערן ואחרים, שלמעשה הם התנפצו עוד פעם. זאת אומרת, אנחנו לא רואים ירידה בחולים הקשים. כן, אנחנו, כמו שאמרתי, בחולים הקשים בימים האחרונים לא רואים ירידה. וציינתי שזה בעיקר אנשים שלא התחסנו ונדבקים, ואנשים שלא מתחסנים ונדבקים מחלתם יותר קשה. אנחנו רואים את זה במפורש בגל הזה, וזה אכן בעיה, ולכן צריך להתחסן. שאלה נוספת, בשנה וחצי האחרונים אנחנו הכשרנו כ-1200 בוגרי אקמו בארבעה בתי ספר שפתחנו. עכשיו, זאת אומרת, איפה הם נמצאים? הרי הבעיה הגדולה, כרגע יש לנו 82 מכשירי אקמו, 50 בשימוש. איפה המצוקה כאן? הרי יש כוח אדם. המצוקה היא בכוח האדם, המצוקה היא בכוח האדם. שהוא לא מפונה ממחלקות אחרות? לא, שהוא עוסק בעיקר בחולי טיפול נמרץ, כן, בכלל, אוקיי. וגם באקמו, אנחנו יודעים שהמכשיר אקמו, אתה צריך לשים יותר כוח אדם, והכוח אדם הזה מפוזר בכל יחידות טיפול הנמרץ, חלק יכול להיות שגם בפנימיות שהן מטפלות גם בחולים מונשמים, וזה צוואר הבקבוק. אני רציתי לציין עוד נקודה מאוד חשובה בקשר לחולים הקשים. אנחנו שמנו לב שאנשים מגיעים באיחור לטיפול בבית חולים, וזה בעיקר לא מחוסנים. מי שלא מחוסן מגיע יותר מאוחר לטיפול בבית חולים, וזו הזדמנות מבחינתי לומר לאנשים, אתה לא מרגיש טוב, קשה לך לנשום, תלך להיבדק על ידי רופא שיחליט אם אתה צריך להגיע לבית חולים, ותגיע מוקדם. יש טיפולים אחרים, לא צריך להגיע לטיפולים המורכבים האלה. נחמן, אנשים פוחדים להגיע לבתי חולים. אני ביום שישי האחרון הייתי בערב באיכילוב,
מה שהלך שם במיון ובקבלה זה היה מזעזע. אנשים פוחדים. כן, אז אני רוצה להגיד רק שאם אתה נשאר בבית, אני מבין את זה, ואני מכיר גם את זה, אבל אם אתה נשאר בבית ומצבך מדרדר ואתה מגיע למצב יותר קשה, זה יותר גרוע. אין ספק. אז לך יותר מוקדם, לך לרופא בקופת חולים שיערך את מצבך, או תיצור קשר איתם, והם יראו מה לעשות, ואם צריך, צריך להגיע לחדר מיון ולבית החולים. זה המקום שאפשר לטפל בחולים יותר קשים. אני מקווה ששם באמת הם עסקו לטיפול, כי הצוותים די הגיעו לקצה גבוה היכולת, כמו גם המצב שלנו עם החולים. אם יגיעו מוקדם, אז הטיפולים הם יותר פשוטים, ויש מספיק צוות לתת את הטיפולים היותר פשוטים. אין בעיה עם זה. כן. אגב, אמרת לראש הממשלה, קראת לראש הממשלה נפתלי בנט לכנס את קבינט הקורונה, כי אתה מתאר כאן תמונה די בעייתית. אנחנו מעלים בקשה כזאת דרך שר הבריאות, ונבקש לכנס ולדון במצב. אנחנו שוב, בגלל נתוני החג, קשה להציג תמונה ברורה של לאיפה מגמת התחלואה תעלה, וזה מקשה על קבלת ההחלטות. אבל אני מקווה שיהיו לנו בימים הקרובים נתונים יותר ברורים, ונראה אם פנינו לירידה של הגל הזה או לא. פרופסור נחמן אש, תודה רבה על הדברים. יום טוב לכולם.